boom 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 hey boom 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 hey boom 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 קוראים לי מרגול, אני זמרת עם ביצים וזו אריסה עם ממרח טוניסאי. בעצם זה גבר כי יש לו שפם, למרות שאני מכירה כמה נשים שיש להם גם. קוראים לי מרגול, אני זמרת כבר שנים, עשיתי וואלה כזה אין ספור לעיתים. יש לי מעריצים, קונים את התקליטים, ומי שלא אני שולחת עבריינים. בוא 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 פה, איזה בור חפרת, תמחק את המילים או שעודך עוד נעלים. כפרה עוד פעם, אתה עושה עליי פרודיה, אתה עוד תצטער, יא חתיכת גוש מפגר. פום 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 פודום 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 היי פום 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 פום. הבית הראשון היה בדיחה טיפשית, הרי ידוע שמרגול היא אלוהית, היא הזמרת מספר אחד ביקום, ואם מי שחושב אחרת שיקום. מרגול היא ענקית עם כישרון כמו מים, אם היא הייתה מפלגה הייתי מצביע פעמיים. גם לגילה היא נראית מעולה, למרות שהיא 66 הייתי אותה עושה. פופ פופ פופ, איזה בור חפרת, תמחק את המילים או שעודך עוד נעלים. כפרה עוד פעם, אתה עושה עליי פרודיה, אתה עוד תצטער, יא חתיכת גוש מפגר.